מתחילת השנה עם תלמידים שרובם לא ידעו אפילו את שמות הכלים, ובטח שקצב ותווים הם לא הכירו. והיום אתם תשמעו את התוצאות של מי זה? של ההתמדה והאימונים, וזאת תודות להרבה אנשים שנמצאים פה, שנזמין אותם בהמשך גם כן שיסעו דברים. אנחנו נתחיל עם התזמורת של אבגני, תזמורת הבוגרים. בבקשה. ילדים, תודה רבה לכם. תזמורת התודה, זה תזמורת קצת יותר גבוה מתזמורת שיושבת כאן. Thank you.
סיום חגיגי בהחלט הוא קונצרט שבעצם כל השכבה שלנו היא התזמורת. והמורים שהובילו, גם המורים למוזיקה וגם המורות המחנכות שהביאו את התלמידים עד היום השנה, גם במוזיקה וגם בתכנים האחרים, הם בעצם מנצחים על התזמורת. המוזיקה עבורנו בבית החינוך היא מקור להשראה וגם לגאווה, כמו שראינו פה קודם. בית הספר מנגן אפשר למספר רב של תלמידים, ואני חושבת שאנחנו ניצבים בפני תזמורת של שכבה, להיחשף לעולמה הקסום של המוזיקה, ללמוד את יסודותיה, להכיר כלי נגינה ולהיות גם חלק מתזמורת. אני רוצה להודות לניסן מנהל המתנס ולמרק מנהל הקונסרבטוריום וסוזי על באמת ליווי ועל זה שאפשרו לנו את הפרויקט, לתומר, רכז הפרויקט בבית החינוך. תומר, הרבה תודה לך. של כל ילד להכיר ולהשתלב, ובאמת על המחויבות והנכונות בקבוצת המחות המוזיקלי שלנו, אני חייבת לומר שבסך המעניין בבית חינוך חבל הוא חלק טבעי מהנוף היומיומי, משולב בכל הפרויקטים, ואני לא נתקלתי בבקשה שלא נענתה ברצון, אז תודה לך תומר. תודה גם לכל המורים של בית הספר המנגן על ההוראה המקצועית והתוצרים שלה, ליוסי, דנה, שי, יתיר והורים. אני רוצה להודות לכם, המחנכות וההורים, על שהובלתם, אפשרתם את ההתנהלות של הפרויקט ביום יום, ולבסוף לכולכם, תלמידי שכבה ד', התזמורת, אתם פה, כן, שהגעתם עם הכלי ביד כל יום שלישי וגיליתם הרבה רצון והנאה, ואני בטוחה שאנחנו נהנה מהתוצרים הערב. ועוד מי שכמובן אנחנו לא שוכחים אף פעם, הוא נמצא איתנו תמיד בכל עניין, דודו אבו בית, שנמצא יחד איתנו. תודה. יודעים שמוזיקה טובה, אמר תומאס ביצ'אם, הוא מנצח ומייסד התזמורת הפילהרמונית של לונדון, הוא אמר שמוזיקה טובה היא זו החודרת לאוזן בקלילות ועוזבת את הזיכרון בקושי. אני מקווה שהמוזיקה שהתנסינו בה השנה וזו שנשמע כאן הערב תחדור בקלילות לאוזנינו ותחרט לנו בזיכרון. אז תודה רבה. אני רוצה להזמין את רן אדם, יושב ראש הנהגת הורים, גם לברך. תודה קודם כל להדבה על האירוח. אני חושב ש... שומעים? נכון שזה נשמע כאילו בקושי. אוקיי. אני חושב שקודם כל זו הזדמנות לברך את כל הנוכחים פה על המהלך הזה שאנחנו רואים פה של בית ספר מנגן, שנה נוספת. אני יכול להגיד שהיו לא מעט קשיים בהתחלה, ואנחנו ההורים היינו חלק מהעניין הזה, ואני מאוד מאוד גאה על ההחלטה שנלקחה לכל אחד ואחד מכם לתת את האמון בהמשך של בית ספר מנגן. את התוצרים ראינו עם ההמשך של הבוגרים שיבגני ליווה אותם ושמענו אותם מנגנים ראשונים, ומיד נשמע את השכבה ד' הנפלאה, הצעירים שתכף יראו לנו באמת לאן הם הגיעו בשנה הקצרה הזו. אני רוצה להודות באופן אישי לניסן, לאלה מטנס, למרק, הרבה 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 תודה. אני איתו זוכר את ההקשבות שלו. אני להודות לתומר על ההובלה האישית השבועית והיומיומית שלו את הצעירים, על ההצלחה, באמת על החן והדרך הנעימה שהוא והמדריכים מעבירים את השיעורים. אני חושב שזו זכות מאוד גדולה לקחת חלק בנושא של תזמורת בנגינה. גם אם לא כולנו נמשיך אחרי זה לנגן, בסופו של דבר יש פה את ההזדמנות למשהו שאולי אחד הילדים לא היה בוחר לעשות. אז אני מאחל הרבה מאוד לכם הצלחה והרבה מאוד גאווה לכם ההורים, ואני מאחל שגם בשנים הקרובות אנחנו נזכר לראות את התזמורת ממשיכה, שכבה אחרי שכבה. תודה, ולכם הצעירים, הרבה בהצלחה וכל הכבוד.
לא מובן מאליו בכלל מה ששומעים טוב. לדעת לנגן את התפקיד, לדעת את הקצב, לדעת את התווים, לדעת להסתכל על המנצח, לדעת לנגן עם מעלה, חזק, שקט, לנגן עם עוד קולות, לא להתייחס, לפעמים לשתוק ולהקשיב. אז את כל הדברים האלה אנחנו ככה עשינו בחזרת תזמורת השבועית, אחרי שהיה להם שיעור על הכלי עצמו עם המורים. כמו שאדווה גם כן ציינה, המורים באמת ראויים להערכה, כי אם עליה המורים, לא היה לי מה להשתמש. אז דנה, היא המורה לחליל. אז החלילים, את רוצה לך לספור לי? בבקשה. החלילים התחילו עם אימא יקרה לי, ומיד לאחר מכן ירושלים של זהב. אנחנו רק מבקשים, שנייה. טיפים, טיפים. זה שאתם שם מאחורה, זה לא מה שלא שומעים אותך. אוקיי? סגל שנגן לנו את צוללת צהובה, ומיד לאחר מכן את מאיה שתנגן פעמים. Thank you.
הדרך. סימפוניה אצ'י. אני נותן תאיבה אחת. נזמין את הדבר גואטה ואת שחר יעקב שנגנו הנה ברכבת. זוכרתי לך מקום. התחלנו עם הכלי נשיפה מעץ, החלילים, קלרינטים, ואנחנו מגיעים לסקסופונים. Thank you.
רבה לסקסופונים, ואנחנו עוברים לחצוצרות. יאללה חצוצרות. אני לא יודעת מה אני יודעת. ושוב אל הקדמה. מה? שאת עצמנו. אם לא, יש לכם שבוע לנצל בבית. Ta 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 ta
אנחנו עכשיו עוברים לכלי מתכת המלוכה, לטרומבוני ולבריטוני. לא עשינו על זה חזרה משותפת, מה, אני לא יודע מה. אי אפשר, זה דבר, זה חוד. קודם כל שהוא יעשה, אחרי זה נראה. קודם כל רוטן. רוטן? Thank you.
תנגן עם הרבה צליל, קח אוויר. לצערנו לא יכול היה להגיע. שני קטעים, לא לפני שאני אתן למר וולך, המנהל של הקונסרבטוריון, עושה את כמה מילים. בקורא גם שבו בכולם מבטיח לדבר קצר, אני מאוד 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 נרגש ממה ששמעתי. אני רוצה להגיד, קודם כל, אני נרגש כי זה לא רק מוזיקה. המוזיקה פה הוא אמצעי. התוכנית היא משהו הרבה יותר עמוק, וזה תוכנית
חינוכית חברתית ממעלה ראשונה, שפשוט משביחה את הילדים שלנו ונותנת להם ארגז כלים לכל החיים. ומה שאנחנו ראינו פה זה הפגנה של הקשבה לזולת, רגישות, מימוש עצמי, כל אחד מהתלמידים, וכמובן עבודת צוות מופלאה. אז אני באמת רוצה להודות קודם כל לצוות בית הספר. מותר למחוא להם כפיים. חייבים למחוא להם כפיים, כי ללא השיתוף פעולה הזה, תוכנית כזאת לא יכולה להתקיים. אם לא המחנכות, הרכזת החברתית, המנהלת, זה פשוט מביית את התוכנית, ואז התוכנית היא מצליחה כמובן, ועד ההורים, כי הספקות בהתחלה הם כל כך גדולים. האם הילד שלי יתחבר לזה? האם הוא צריך את זה? הוא בכלל בכיוון אחר. אבל תאמרו לי אתם, מי מהילדים היה פה יודע מה זה בריטון? וזו הדוגמה, זה מסביר את הכל. ובעצם אנחנו פה נותנים לילדים צוהר לשפה שהיא שפה אוניברסלית, והם ימצאו שותפים וחברים בכל מקום בעולם שהם ינחתו, בכל מוסד להשכלה גבוהה, תמיד יהיו להם שותפים לדרך הזאת. אז אני רוצה להודות לכם ההורים על האמון, באמת, תמכו לעצמכם כפיים. כמובן מאוד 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 רוצה לברך את הילדים, הגעתם להישגים מדהימים, כל הכבוד. כמובן לצוות המורים הנפלא ותומר, ותודה מיוחדת באמת מכל הלב לעיריית כפר יונה ואגף החינוך שלא מבטרים על הדבר החשוב הזה, והלוואי והמוזיקה תהיה שגריר של כפר יונה בכל מקום. אז אנחנו נראה מצוין. תודה לכולכם. תודה רבה. ובאמת, באמת אני ככה הודיתי לכל המורים ששותפים שלי, של מרק, לתוכנית. אבל לא מספיק הולכתי באמת למחנכות של כל הכיתות ולרכזת ולסגנית עירית ולמנהלת הדבר ולדודו שכמו שמרק אמר בדיוק, זה לא יכול לעבוד, זה נשמע כאילו רק לנו יש את הכישורים, אבל אם אין את התשתית או אם אין את הרצון זה לא יאמרי לשום מקום, כי צריך פה את החיבור של כולם ביחד. אנחנו נסיים את הקונצרט בשני קטעים, הראשון זה יונתן הקטן, והשני זה מר שצר. Thank you.
תהיה ביוטיוב. אמרו לי שהוא תוקע מקצועי בשופר. אז בוא נשמע, הוא יסגור לנו את השם.